נכון? יש לך דבר. מורי, תודה. בחיי? תמיד היה. ליגה,
Oh,
די, מו. מה יש? בואי לה, בואי לה. מו, בואי לה. מו, מו, מו. לא, לא, לא. אותך מהבית. לא, ראו רק זיה. לא, בואי, אני לא. זה ראו יפה. אי אפשר. מו, מו, אני נותן לך שם על הפחת את זה. אין את השטיות האלה. נכון שיש לו גורה נכבדה? הפכנו פה לאתר צילומים. תגידו לי בבקשה, אילה, אילה, מי שוכנת לבחור? יוחי, זהו, ככה אני ארד. יוסף, אתה לא אוכל שום דבר? יין, פנטזיה. אתה... יאללה, תשים את זה בפנים שיצלמם. Thank you.
אימא, לא.